שלום עליכם, אסלאמו עליכום, זדרסטוויצ'י, דרוזיה. אתם צופים במתכונים מאלף עד תו, ואנוכי הקטן והצעיר, מקס מלכיאל. היום אנחנו נעשה ביחד כופתה קבאב על מחבל. כלומר, נעשה היום על האש, בלי אש, בלי מנגל, בלי ברביקיו. בואו וראו כיצד. קודם כל אני לקחתי 400 גרם של בשר טחון, של בשר בחר טחון, ואני הולך להוסיף בו בצל. ואת הבצל, גבירותיי ורבותיי, אני לא טוחן בבלנדר ולא במעבד מזון, אלא קוצץ דק, וזה חשוב, כי אם נעביר אותו, זאת אומרת נגרור אותו במגררת בפומפייה או במקפנת בשר או בחורים אותו במעבד מזון, יצא ממנו המיץ, ואז הבשר שלנו לא יצא כמו שאנחנו רוצים שהוא יצא, אלא אנחנו רוצים שהמיץ של הבשר יצא תוך כדי הבישול, האפייה, או מה שתקראו לתהליך הזה. וראיתם את הכמות, בערך שתי בצלים קטנים. אני מוסיף לתוך ה-400 גרם של הבשר. אני מוסיף בערך כפית של מלח, פלפל שחור לפי טעם. ואני מוסיף קצת כוסברה, זרעי כוסברה וכמון אשר טחנתי טרי. ואתם יכולים להוסיף כל תבלין אחר אשר אתם אוהבים. עכשיו אני הולך ללוש את הדבר הזה במו ידיי, בלי להתבייש. גבירותיי ורבותיי, חברותיי וחבריי יקרים מפז, הנטיות האלימות שלי חוגגות כרגע. אני צריך את הבשר הטחון עם הבשל ועם התבלינים ככה להקות כמה וכמה פעמים כדי שהכל יתערבב היטב, ואז אני מעביר את זה למחבת. מחבת יבשה, הוא מפזר על כל שטח המחבת בצורה הזאת. שיטחתי את כל התערובת על המחבת ואני שם אותה על האש וממתין כמה רגעים. חברותיי וחברי יקרים, אחרי כ5 רגעים אני מפריד את הבשר לפסים כאלה שיראו כמין קבב. ועתה אני הולך להפוך את חתיכות הקבב שלי כדי שהצד השני גם כן יהיה מוכן. גבירותיי ורבותיי, אחרי עוד בערך כמה דקות הקבב מוכן. אתם יכולים לראות את זה, אני מכבה את האש ומעביר את הקבב על פלחת ככה. הצלחת זה בערך שתי מנות, ואז אני מעביר את זה צלחת אחת וצלחת שנייה. ועכשיו אני שם איך שני חצי עגבנייה על מחבת, גם כדי
שיראה באמת כמו ממש כבב אמיתי. זהו חברותיי וחבריי היקרים, מפז הכבוב מוכן ומוגש, בון אפטי. תודה רבה שהצפיתם בסרטון שלי, תודה שהייתם עמי, שהקשבתם אליי, ונתראה בסרט הבא. کنون درد تو بیمارم کرد رسوا و ردی با پیشه اگیارم